כן, עד כאן ממסיבת העיתונאים. אנחנו ממשיכים עם המשדר המרכזי. בואו נתחיל. שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו כאמור פותחים עם מספר הנדבקים בקורונה בישראל שממשיך לעלות בקצב מדאיג. עד הבוקר הובחנו עוד 106 חולים חדשים, אדם אחד נפטר ומספר חולי הקורונה שנפטרו בסך הכל עלה ל-300. ראש הממשלה בנימין נתניהו ממש לפני זמן קצר במסיבת העיתונאים אומר כי שחרור הגבלות התנועה תוביל לעלייה מחודשת במספר החולים. רן רז פרשן הבריאות של ישראל היום, אנחנו עם העדכון שלך ממסיבת העיתונאים הזו, שכאמור מגיעה אחרי כינוס של קבינט הקורונה. כן, ערב טוב ליטל. ביממה האחרונה, על פי הנתונים שממש נמסרו במסיבת העיתונאים, 230 חולים חדשים ב-24 שעות האחרונות. שר הבריאות יולי אדלשטיין כבר הזהיר לפני יומיים שלושה שהקצב מתגבר של ההידבקויות החדשות בנגיף, וזה עולה הקצב ל-200 ביום, 200 ומעלה. נתניהו הזהיר במסיבת העיתונאים הערב, ליטל, שקצב כזה עלול להגיע תוך 10 ימים לנתונים של מאות ואפילו אלפים ביום, וגם חלילה להתגברות של מספרים של חולים קשים וחולים מונשמים, דבר שלא ראינו בשבועות האחרונים, ונקווה גם שלא נמשיך לראות. יצאו אגב איזשהן הגבלות חדשות מאותו קבינט קורונה היום, או שהם החליטו פשוט לשחרר איזושהי מסיבת עיתונאים כדי להזהיר את הציבור שישמע להוראות? עוד לא פורסמו הנחיות חדשות לכלל המדינה, או הנחיות חדשות אזוריות, שכונתיות. דובר על שכונות דרום תל אביב וחלק מהיישובים הבדואים בדרום. עוד לא פורסמו שום הנחיות חדשות, אבל ברור שהנחיות כאלה, עצירה של היציאה מההגבלות הקודמות של הקורונה, אין ספק שיגיעו עצירות כאלה, מפני שמשרד הבריאות חוששים מהתגברות מחודשת של של המגפה. כן. ואולי נצמד, ליטל ברשותך, לציטוט אחד מראיונות בסוף השבוע שנותן מנכ"ל משרד הבריאות הפורש משה בר סימן טוב, והוא אומר, הייתה מלחמת ששת הימים והובילה לשעננות שהביאה למחדל ואסון מלחמת יום הכיפורים, ואנחנו אחרי ששת הימים וחלילה לנו מלהגיע ליום הכיפורים הרפואי או בריאותי, מזהיר משה בר סימן טוב. והוא גם אומר שאם אסון כזה יקרה חלילה, אז הוא לא ייקח 6 שנים אלא הרבה יותר מהר. כן. הוא מזהיר אותנו משעננות של כולנו הציבור, שעלולה לעלות לכולנו ביוקר. כן, וגם יכולנו לשמוע את יולי אדלשטיין אומר לאיש אין פטור מההנחיות, והוא כמובן מתייחס או מרמז על הסערה סביב הפטור מבידוד שקיבל המיליארדר טדי סגי מהמשנה למנכ"ל משרד הבריאות פרופסור איתמר גרוטו, והביקורות שהגיעו בעקבות אותה הנחה שקורות לו להתפטר. אז איפה הדברים עומדים עכשיו? הם עוד לא נחקרו לעומק במשרד הבריאות, עוד לא הגיע למיטב ידיעתי התגובה של פרופסור גרוטו למשרד הבריאות, וגם לגבי ההחלטה שלו לתת לסגי פטור מהבידוד כשהוא הגיע מחול וחזר חזרה לחול, בעוד שכל הישראלים חייבים להיות בבידוד של שבועיים, וגם בכלל שאלות שמעלה המקרה הזה או מעלה השערוריה הזאת, אם תרצי, כל השאלות סביב פטורים. הרי כל הפטורים עד עכשיו היו לא שקופים לציבור, לא ידועים לציבור, ונעשו, והם פוגעים קשה באמון של הציבור. כן. שהאמון של הציבור ליטל, וזה אולי משפט אחרון, הוא כמעט הכלי המרכזי, אני לא רוצה להגיד היחיד, אבל כמעט הכלי המרכזי שיש למשרד הבריאות, כדי לגייס אותנו הציבור, לשמור על הכללים שמשרד הבריאות דורש. כן, אין ספק. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך, ואנחנו נבקש... תודה, ערב טוב. ערב טוב, אנחנו נבקש לשוב עכשיו למסיבת העיתונאים, לשלב השאלות והתשובות. הנה ראש הממשלה בנימין נתניהו. אנשים שחוזרים מחול, והאם יש סיכוי לראות תיירות כבר בקיץ הזה, לדעתך? היא תימשך ככל שדרוש, אבל כרגע אני לא איש בשורות בנושא התעופה. אני יכול להגיד לך ש...
כמעט בכל השטחים במשק, כמעט בכולם. אנחנו נגיע לפתיחה, כמובן, עם המגבלות, למשל במסעדות, מוכרחים להקפיד על הכללים. הייתי במסעדה סוף סוף, אחרי חודשים. ושם אותי באיזה פינה, היה בסדר, מרחק. פתחתי את הדלת, כי זה היה בחדר נפרד, כדי לראות מה קורה ביתר המסעדה, נראה בסדר גמור. אבל אתה יודע, אני לא נכנס בדלת הקדמית, אני נכנס דרך המלפפונים, דרך המטבח. ושם ראיתי דבר קצת שונה. ההקפדה חייבת להיות הקפדה. אז זה המסר שלנו היום. אם לא תהיה הקפדה, תהיה הדבקה. אין מה לעשות. ולכן אנחנו רוצים להמשיך להפעיל גם את העסקים, גם את הפנאי, גם את הבידור. אני מעריך שאנחנו נוכל לעשות את זה בשיתוף פעולה של האזרחים. יש דבר אחד שאני יכול להגיד לכם. יגיע הנה ראש ממשלת יוון, אני בטוח שהוא בא, גם משום שהוא ידיד גדול של ישראל. זה היציאה הראשונה שלו, אני חושב, מאירופה בתקופת הקורונה. אבל אנחנו חוששים מיבוא של הנגיף, ואני רוצה להגיד לכם, ולא נעים לי להגיד את זה, אבל אני חייב להגיד לכם את האמת. אנחנו עד לפני כמה ימים היינו עם המדינות המצליחות, ואנחנו דורגנו, אתם יודעים, יש דירוג שמדרגים מדינות מבחינת הבטיחות, מבחינת האפשרות לקלוט את התיירים שלהם. אחת המדינות הודיעה לנו ביממה האחרונה שהיא מורידה לנו את הדירוג, כי הם מסתכלים, כפריסין, נכון? כי הם מסתכלים על העקומה והם רואים את זה. לכן היכולת שלנו להבטיח שתיירים ישראלים יוכלו לנסוע לחו"ל ושתיירים מחו"ל יוכלו להגיע לישראל, היכולת הזאת תלויה כמובן מה שקורה במה שקורה במדינות אחרות, אבל היכולת שלנו לצאת לחו"ל תלויה במה שקורה אצלנו. עוד סיבה לשמירה על הכללים. מאמי. כן, כך במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אנחנו ממשיכים עם שאר העניינים במהדורה. נמשכת האכיפה כנגד עבריינים בדואים בנגב. 17 חשודים בגניבה וסחר בסמים נעצרו אתמול בביר הדאג'. מדובר במבצע אכיפה ממוקד כנגד עבריינים באזור, בשיתוף כוחות משמר הגבול והמשטרה. הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה ליווית את המשטרה היום במהלך המבצע. ספר לנו איך הדברים נראים משם, הלל. אנחנו נמצאים כאן בביר הדאג', אותו כפר בדואי שמשטרת ישראל בימים האחרונים וגם עדיין מבצעת פעילות מבצעית שבמסגרתה יש כבר 17 עצורים בחשד לפעילות עבריינית. ומה שאנחנו שומעים כאן גם מהתושבים וגם מאנשי המשטרה, בזמן הקרוב הדבר הזה הולך להימשך ולהתגבר. ואיתנו נמצא מפקד תחנת דימונה, גם מפקד המבצע, אילן שושן. אילן, שלום. שלום וברכה. בוא, ספר לנו קצת על הפעילות המבצעית שלכם בימים האחרונים. אתמול לפנות בוקר ביצענו פעילות אכיפה ממוקדת ביישוב ביר הדאג' עם כוחות גדולים ורבים שכוללים כוחות יסם, שיטור, תחנה, מרחב, מחוז, כלבנים, סיוע של גורמים אזרחיים כגון משרד החקלאות, פיצוח, סיירת ירוקה וגיבוי יחידה אווירית, יחידת המסוקים. גם בשעה הזאת המבצע עדיין נמשך, הפעילות עדיין נמשכת עם כוחות בעיקר בנושא התעבורתי והתנועה. אז בוא באמת, מה הוביל את המבצע הזה לצאת לדרך? הרי אנחנו יודעים ומדווחים שהפשיעה במגזר הבדואי רבת שנים. אני רוצה חשוב לציין שהפעילות היא פעילות שנמשכת לאורך כל השנה. כן, אנחנו ממשיכים, אנחנו רוצים לעבור להצצה אל מאחורי הקלעים של מערכת הביטחון הפלסטינית לאור יישום תוכנית המאה. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה בשבועות האחרונים נפגש עם בכירים ברשות הפלסטינית, איך הם רואים את החלת הריבונות או תוכנית המאה של הנשיא טראמפ? דילמה, אתגר ומבוכה. אין ספק שהניתוק של הקשרים הביטחוניים מציב שורה גדולה מאוד של שאלות בפני ראשי מערכת הביטחון, ולזה צריך להוסיף את השינויים שעוברים על האזור בכלל, מה שמחייב אותם לחשיבה מחדש. ואכן זה תהליך שאני מתרשם שהוא מתקיים. במספר פגישות שעשינו בתקופה האחרונה עלו כמה דברים מפתיעים, מעניינים מאוד. בואו למשל נראה איך הם רואים את
הפלונטר המדיני שהרשות נקלעה אליו. כן. מפתיע מאוד, זה ממש לא המיינסטרים הפלסטיני, אבל לא מעט גורמים מאוד מאוד בכירים ברשות, סבורים בניגוד לאבו מאזן שעל הפלסטינים לדון בתוכנית המאה, לא לקבל אותה, אבל לדון בה, משום שהדרך שבה הם מחרימים או את האמריקאים או את ישראל, מאפשרת התוכנית להתקדם, להבנתם הדרך הטובה ביותר או הפחות רעה, זה לדון בתוכנית המאה כדי לנסות ולקצץ אותה. Mm-hmm. דבר נוסף שעולה מסדרה של פגישות, התאום הירדני. קצינים פלסטינים מזהירים שההצהרות הירדניות הם למעשה הסמן הימני של אבו מאזן, וכאשר המלך מאיים בניתוק או בביטול ההסכמים, לא יכול אבו מאזן שלא לאיים, ובכך הפלסטינים מזיקים לעצמם, משום שברור לכולם שאי אפשר לנתק את היחסים. כן. דבר נוסף בולט, הדיבורים שנשמעו באחרונה מפי פוליטיקאים פלסטינים על פירוק הרשות, התנגדות נחרצת במנגנוני הביטחון הפלסטינים, מעצם העלאת הנושא הזה, משום שהוא כבר מחלחל לרמת השטח. כי באיזשהו מקום החוסן החברתי, המדיני שם מאוד מאוד עדין ברשות הפלסטינית. גם לזה מתייחסים לא מעט מהאנשים שאותם פגשנו. מסתבר שישנו נייר שהם גיבשו באחרונה, נייר הערכה, בולטת בו תופעה מבחינתה מדאיגה מאוד. יותר ויותר פלסטינים שואלים, האם טובתנו נעוצה בהכרח במדינה עצמאית, או שמה הסטטוס קבוע קיים, או אפילו הסיפוח, הם בבחינת הרע במיעוטו, משהו שמאוד מדאיג את מנגנוני הביטחון. וכאשר אני אשאל אותם לגבי הראשון ליולי, לקראת החלת הריבונות, דילמה אמיתית, האם אנחנו כמנגנוני ביטחון נפעל למשל לעצור אירועי פתח, הפגנות פתח למשל, אל מול שטחי A, כרגע ההנחיה היא משולשת. לא לאפשר שום מאבק מזוין, אבל כן מאבק עממי, שצריך לציין גם הוא אלים. שתיים, לא לאפשר פגיעה במנגנוני הביטחון הפלסטינים. כן. ובית, כן נפעל גם מול הפתח, כאשר הוא יוצא מתוך שטחי A. אפשר לומר שבסך הכל מתגבשת כאן קבוצת קצינים מאוד מפוקחת, היא שונה ממה שאנחנו בישראל מכירים. מהי מידת השפעתה מפה ואילך? אומרים הקצינים, אנחנו כבר נערכים למשבר הבא. הקורונה מאחורינו, הסיפוח בהווה, המשבר הבא. איך אנחנו כקצונה פלסטינית נוהגים במשבר הבא, שזה קרבות הירושה אחרי אבו מאזן. כן, כשהימים הללו, כאמור, תקופה לא ברורה שם ברשות. ברוך ידיד, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם ניסיונות ההשתלטות של פלסטינים על שטחים ביהודה ושומרון. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, ערב טוב. את מאירה לנו זרקור הערב על הנעשה באריאל. כן, ערב טוב ליטל. שנים רבות הפלסטינים, הערבים, משתלטים, מנסים להשתלט על שטחים, גם שטחי מחייה, גם שטחי מגורים וגם שטחי רוכלות. לאחרונה פנינו למנהל מספר פעמים, אבל התגובה לא משתנה. מדובר ברוכלים שמרחיבים את שטחי המסחר בכניסה לעיר אריאל. כל פעם רואים את זה מתקדם עוד ועוד. כשלאחרונה ידוע לנו גם על מחירה של סיגריות לילדים מאוד קטנים, בגילאי 9, 10, 11, 12. הילדים האלה מגיעים ברגל לאזור צומת אריאל. אסור לשכוח שבדיוק באזור הזה יצא משם המפגע של הפיגוע המשולב לפני כשנה, במרץ 2019, שבאמת איבדנו שם חייל צה"ל ואזרח. מאוד מסוכן להסתובב באזור הזה. ומה, אין אכיפה של הרשות העירונית של מה שקורה שם בצומת באריאל? הרשות העירונית לא אחראית על מה שקורה שם. זה משטרה ומנהל. הבאתי סינק של איתמר בן גביר בנושא. בואו נשמע. נשמח שנראה אותו. בואו נשמע. אני חושב שתופעת הבנייה הלא חוקית, ההשתלטות, העובדה שכאשר אנחנו נוסעים בכבישי יהודה ושומרון מגלים פעם אחר פעם אוהלים, מבנים, צריפים, וכאשר מתלווה לתופעה הזאת היא גם תופעות של עבריינות, שמכירת סיגריות, לפעמים סמים לקטינים, צריך לעצור אותה. אני שואל את עצמי, איפה ממשלת ישראל, איפה הריבון בכל הסיפור הזה? למה לא מקיימים את החוק? למה רק כאשר מדובר בנוער גבעות או בכל מיני דברים, אנחנו רואים שיקוב את הדין את ההר? ופתאום, כאשר מדובר בכל מיני תופעות כאלה, תופעות עברייניות, פליליות, חמורות, משתלטים לנו על המדינה,
אין דין ואין דין. כן, כך הוא אומר לך היום, אז את אומרת שכרגע זה לא בטיפול של העירייה, אלא בטיפול של המשטרה. משטרה והמנהל. מה שחשוב מאוד לציין זה שהשטחים האלה נמצאים ממש בשער הכניסה לעיר. מאוד קל להגיע לשם גם ברגל וגם באוטובוס, גם לילדים צעירים. השטחים האלה הם שתי חנויות שם, הם באמת חוקיות כמבנים. הם לא אמורים להיות מבני מכירה או ממכר כלשהו. ומסביב פשוט התאגדו עוד ועוד ועוד סוחרים, דוכנים, רוכלים. המצב מאוד מסוכן, אנחנו לא יכולים להמתין לפיגוע הבא. כן, אני אשמח שנשמע את התגובות של המינהל ושל המשטרה. כן, אז כאמור, מדוברות המשטרה נמסר כי משטרת ישראל פועלת יחד עם גורמי הביטחון והמינהל האזרחי לאכיפה באזור, במטרה לשמור על שלומם וביטחונם של התושבים. תודה רבה לך, יפעת, ואנחנו עוברים לביקורת מהימין סביב סוגיית החלת הריבונות. כתבנו הלל ביטון רוזן פגש היום את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שהתייחס לעניין. הנה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ראש הממשלה נתניהו עושה רושם של הולך עד הסוף עם תוכנית המאה והולך להחיל ריבונות ממש בחודש יולי הקרוב. אתם תהיו איתו ביחד? סתרת עכשיו את עצמך. אמרת שראש הממשלה הולך עד הסוף עם תוכנית המאה, ואז אמרת שהוא מחיל ריבונות. תוכנית המאה זו תוכנית להקמת מדינה פלסטינית. עוטפים אותה בסוג של תרגיל הונאה על הציבור הישראלי בריבונות. אנחנו מאוד תומכים בריבונות, אנחנו אלה ששמנו אותה על השולחן, אנחנו חושבים שהיא חשובה כדי לפתח ולקדם את ההתיישבות. אנחנו לא מוכנים בשום פנים ואופן לקבל אותה כאילו בתמורה, כאיזה סוכריה להמתיק את הגלולה המרה של עסקת חבילה שכוללת הקמת מדינת טרור בלב ליבה של ארץ ישראל. זאת איוולת יהודית, ציונית, היסטורית וכמובן אסטרטגית וביטחונית, ונעשה הכל כדי שהיא לא תתממש. יכול להיות שאני סתרתי את עצמי, אבל מפלגת הליכוד עומדת על כך שהכרה במדינה פלסטינית לא תהיה. אם אכן לא תהיה הכרה כזאת, אתם כן תתמכו בתוכנית? ראש הממשלה אמר בנאומו באום, ביחס לגרעין האיראני, את המשפט הידוע, אם זה נראה כמו ברווז, הולך כמו ברווז, מגעגע כמו ברווז, אז זה ברווז. אני מציע שלא נעבד על עצמנו. אם כל העולם מבין, וארצות הברית מבינה, שאנחנו לוקחים את הריבונות כביכול בתמורה לאותה עסקת חבילה שכוללת הכרה במדינה פלסטינית על יתר השטח, זאת איוולת שאסור להסכים לה. אם יהיה ברור לכולם, ושוב, זאת לא שאלה של מה בדיוק יהיה הנוסח שאנחנו נתחמן את עצמנו ונכתוב בתוך החלטת הממשלה, זה חסר משמעות, מדינאות היא לא בית מדרש. אם כל ילד וכל מדינה בעולם מבינה שיש כאן שני צדדים של מטבע, זה דבר רע מאוד, וזה החשש הגדול שלי, אני אומר את האמת, נתניהו מאז נאום בר אילן תומך בשתי מדינות. נתניהו אמר, אפילו התגאה בכך, ששלוש שנים הוא ואנשיו מול הנשיא וצוותו הגו וכתבו את התוכנית הזו. אם התוכנית הזו היא העתק של נאום בר אילן, היא תוכנית רעה, שוב, גם אם נותנים לנו את הסוכריה רגע לפני שאנחנו מקבלים את הגלולה המרה. בתחילת השבוע בגץ פסל חוק חשוב להתיישבות היהודית. מה אתה חושב על כך? לא, פסק הדין בבגץ שפסל את חוק ההסדרה הוא פסק דין פוליטי באופן מובהק. אפשר לתמצת את 107 עמודי פסק הדין במשפט אחד. הערבים הם בעלי הבית ביהודה ושומרון, היהודים הם אורחים, אורח לא פוגע בזכותיו של בעל הבית. הרי החוק נפסל בשל המידתיות. מה זה המידתיות? אותו מבחן ערכי ששואל האם הנזק שנגרם שווה את התכלית של החוק. והשופטים לא מעריכים, לא נותנים משקל לתכלית של הסדרת ההתיישבות, של שמירת זכויותיהם של המתיישבים, לכן זה פסק דין פוליטי. הבעיה שלי, שנתניהו, לצערי, מחר, ואנחנו רואים בהקשר הזה שני אלמנטים מאוד מרכזיים בהשקפת העולם החשובה של הימין. האחת, תיקון מערכת המשפט, שוב בית המשפט רומס את הכנסת, פוסל חוק שלה, וכמובן הפגיעה בהתיישבות. אלה הערכים שאותם אנחנו באנו לקדם, אותם נתניהו הבטיח לקדם, ואם הוא לא יתמוך בפסקת ההתגברות שאנחנו נביא, שתאפשר לחוקק מחדש את חוק ההסדרה, ואגב, גם את חוק הפיקדון, חוק המסתננים, חוקים רבים שנפסלו בתקופה האחרונה, והם סופר ציוניים וחשובים כדי לשמור על המדינה הזאת יהודית, וכדי ליישם מדיניות ימנית נורמלית. אם הליכוד לא יתמוך בפסקת ההתגברות, אז לצערי, הוא מחר את ערכי הימין רק כדי להישאר בשלטון. לסיום, אנחנו רואים ועדים לאחרונה על הפשיעה הבדואית בדרום, שבאמת מתגברת מעת לעת. המשטרה פתחה במבצע מרחיק לכת בימים האחרונים. אתם היום סיירתם שם. כן, קודם כל אני באמת רוצה לשבח גם את השר אוחנה, שאיך שזה נראה, נכנס לתפקידו ככה עם המון מוטיבציות ועושה דברים טובים ומנער את המשטרה. אני אומר לך באחריות, כמי שמלווה את מה שקורה בנגב למעלה מ-10 שנים, עוד מתקופת היותי ברגבים, לא היה מבצע כזה כבר הרבה מאוד שנים. אני חושב שהציבור הישראלי נחשף לתמונות של מה מצאו שם, וזה, איך אומרים, קצה המזלג
ראשיתו של קרחון, שאם הפעילות הזו תימשך, אנחנו נראה בעוד ועוד מקבצים. תראה, ריבונות היא לא עניין תיאורטי. אם היא לא קיימת, היא לא נאכפת. הרבה יותר מדי שנים אין את הריבונות של מדינת ישראל בנגב, סוג של איזה אקס-טריטוריה. זה בא לידי ביטוי בבנייה לא חוקית ובפרוטקשן ובאותם גנבות בצלים ובמקומות אחרים ובהרוויינות כבישים ומיסוי ועוד ועוד ועוד. והשלב הראשון בלפתור את בעיית הבדואים בנגב זה להחזיר את המדינה, את הריבונות, את המשילות, את החוק לנגב. כשהאקלים שייווצר, כשאנחנו נצרוב בתודעה של האוכלוסייה הבדואית שיש מדינה ויש חוק והם חלק מזה, נוכל לפתור גם את הקונפליקטים האזרחיים שיש בינינו לבינם, וכמובן בהנחה שהם את הקונפליקט הלאומני יזנחו ולא יזדהו עם הערבים ביהודה ושומרון. הביא לנו כתבנו הלל ביטון רוזן. אנחנו עוברים לעניין הבא. כוחות צהל מיפו הלילה את ביתו של המחבל החשוד בהריגתו של לוחם צהל עמית בניגל, זיכרונו לברכה. המחבל נזמי אבו בקר הוא תושב הכפר יעבד בן 49 שמתגורר במבנה ממנו הושלכה האבן אשר פגע בחייל. פרשננו לענייני צבא וביטחון קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. כן, הפעם זה לוקח מהר מאוד למפה את כל מרחב הבית. רק ביום ראשון השבוע שתמנו על כך שירות הביטחון הכללי והצבא עוצרים את המחבל הזה ומוסעים ממנו הודעה, וכעבור ארבעה ימים בלבד אנחנו מדברים על כך שכוחות צהל פעלו כדי למפה את הבית וכדי לוודא שכל האזורים מסביב יכולים להיערד. אבל, וכאן נכנסת המילה אבל בצורה חריפה ביותר, מכאן זה עובר עכשיו למערכת הביטחון, מכאן זה ילך למערכת המשפט, ובכל מקרה כזה אנחנו יודעים שאותו עורך דין פלסטיני מערער כל העת על הנהלים של צהל, על הבדיקות של צהל, על המבנה של צהל, העובדה שמתגוררים בו בני אדם, כל פעם ופעם זה פשוט סוגיה בפני עצמה, ואיש לא מבין עד היום הזה במערכת המשפטית, במשרד המשפטים שאיתם אתה מדבר, בוודאי לא בצבא, למה כל כך הרבה זמן לוקח מהרגע שמיפו את הבית, ברגע שהכריזו על המחבל הזה כעל הרוצח, עם הודעה אישית שלו, למה זה לוקח כמה חודשים? ורק אני רוצה להזכיר לצופים שלנו, שרק בשבוע שעבר, אותו אירוע, לקח חמישה חודשים עד אשר באו להרוס את הבית, ואז בית המשפט העליון אמר, זה כבר חמישה חודשים, תתחילו לוודא שהכל מתנהל כדין. כן, ואנחנו שואלים את זה פעם אחר פעם, קובי. עניין נוסף איתך, צהל חושף היום את מצפו רצועת הביטחון, תוך חשיפת פעילות גולני בהר הגבוה במדינה, בהר דוב ובחרמון. ואתה ליווית היום את החיילים שם. כן, נכון. הסיפור מתחיל לפני כמה וכמה חודשים, כאשר שר הביטחון הקודם, בנט, מקבל לידיו מסמכים, שאין שום אות למלחמת, אותה מלחמה שהייתה ברצועת הביטחון. כלומר, מאז שהסתיימה מלחמת לבנון הראשונה ועד שנת 2000, עד אשר כוחות צה"ל יצאו מלבנון בדיוק לפני 20 שנה, אף אחד לא שומע על השם של המלחמה הזאת. אנשים נפלו שם, אנשים הקריבו את חייהם, וגם פעלו שם בשטח לבנון כדי להגן על הגליל. גם לא אות. אז בנט ביקש שיהיה אות. היום אחר הצהריים אנחנו חושפים כאן בסיור שאנחנו עורכים בהר דוב, שסוף סוף יש מצפור למלחמת, אותה מלחמה שאין לה שם, לרצועת הביטחון, זה נקרא מצפור רצועת הביטחון, ושם גם פועל היום כוח של גולני, מגדוד 13, שפשוט מסתתר, לא מפני האויב, כדי לערוב לאויב, כדי לקדם פני כל רעה. שמענו שם בפסגת ההר הגבוה הזה, בגובה של קרוב ל-2,000 מטר, את אחד מהפקדים שם, רב סרן דוד כהן, הנה נשמע את דבריו. זה בעצם להבין מי האויב שעומד מולנו, לדעת לאפיין אותו. הוא עובד בצורה תמימה, בצורה חשאית, ולדעת איך לפעול נגדו בנחישות ובעוצמה. אנחנו עומדים מול שטח כאילו שלב ורגוע. מה אתה מצפה? למה אתה מתכונן כאן בכל כך רוגע ושלווה? הנחלים אמנם זורמים כאן והכל נראה יפה, אבל מתחת לפני השטח יש מוכנות של האויב מתמדת ומרוץ חימוש, אליו אנחנו, מולו אנחנו בעצם מתמודדים, מבצעים פעילות מבצעית איכותית, את צהל היכולות של צהל כדי להגן על תושבי הגליל. אתה רואה את החיזבאללה היום באמת יוצא לקרבות או פעילויות פחאיות כאלה קטנות? חיזבאללה מאוד מורתע, התרחיש יחוס שלנו זה יום קרב. איזושהי פעילות איכותית שלו מול מרחב מסוים, ואנחנו נחושים להגן ולפגוע בו עוד לפני שהוא מגיע ליעדים. כן, קובי פינקלר, כן, ככה סמגד, ומה שיפה שם, שלאור כל ההר, פסגת ההר, בין המוצבים עצמם שצופים על פני לבנון, רואים שם את כל המוצבים האימתנים, כמו הבופור שגדלנו עליו, כמו הכפרים שם של לבנון,
אז בא צהל הגדול והקים אותם לפני שלוש שנים, במשך כשלוש שנים, מצפור נהדר, לקח את כל הסטיליה מאוד בזלתית שם, מאוד קשה שם, ופשוט על כל סלע כזה שם את אחד המוצבים כמו דלת, כמו ריחן, בתוך המצפור הזה, כדי שאנשים יבואו, יקראו וילמדו. זה לא פתוח לכולם, אבל ברגע שאתה מתאם דרך החטיבה, אתה מסוגל לעלות למעלה. בהחלט איזושהי קרה, נקודה ראשונה שלא קרה, מצד אחד צהל, כוחות הביטחון, דוד 13 עכשיו, פועל שם בלילה ובעיקר ביום, בתוך הסבך הזה, מדמה את לבנון. אז אתמול דיברנו על דימוי לבנון, כן. שם זה לבנון אמיתית, בהחלט פעילות מבורכת של כוחות הביטחון בלילה וביום. כן, את הדברים האלה אתה מביא לנו הישר מהגבול, קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים, תודה. תודה. עוד לילה סוער של הפגנות ביפו, במועצה האסלאמית ביפו מבטיחים היום להמשיך במחאתם נגד עיריית תל אביב יפו, בעקבות כוונתה להקים מבנה לדרי רחוב בעיר, על שטח בו נמצאים שרידיו של בית העלמין מהמאה ה-18, לאחר שלושה לילות בהם התעצמו האירועים האלימים לכדי יידוי אבנים לעבר ניידות משטרה ואוטובוסים ועברת צמיגים ופחי אשפה. במועצה אומרים כי המחאה נמצאת רק בראשית דרכה. כך הערב צפוי נציג מוועדת המעקב העליונה של ערבי ישראל לשאת דרשה בקרבת בית העלמין, ומחר תתקיים שם תפילת יום שישי המונית. ומצטרף אלינו חיים גורן, חבר מועצת עיריית תל אביב, יושב ראש ועדת הביטחון העירונית. מה הסיפור עם בית העלמין העתיק שם? אז ככה, קודם כל אכן היה שם בית העלמין עתיק, כמו שאמרת, מהמאה ה-18, אבל כבר ב-1915 בית העלמין הזה פונה על ידי השלטונות הטורקים דאז. הקברים הועברו, הועתקו. מה שיכול להיות, או כנראה קרה... שבהמשך הדרך נמצאה שם איזושהי עצם, נכון? שעוררה מחדש את השערה? לא כל העצמות אולי הועברו בצורה מסודרת, ובתחילת העבודות, כשהעירייה באמת התחילה להכשיר את המקום לטובת בעצם מעון לדרי רחוב, נמצאו שם באמת כמה עצמות, ואז התנועה האסלאמית והקהילה הערבית ביפו החלו במחאות, כדי שלא נמשיך לבנות שם. אתה מרגיש שיש איזושהי הצסה באמת מצד המנהיגים של התנועה האסלאמית, הצסה של השטח שם ביפו? כי אנחנו לא זוכרים כאלה מאורעות ביפו בשנים האחרונות. כן, תראי, לצערי הרב, יש מדי פעם הפגנות אלימות יותר או פחות ביפו, סביב אירועים שקשורים לאירועים לאומניים כאלה או אחרים, אבל לצערי באמת יש גורמים שהם לא בהכרח מתוך הקהילה הערבית של יפו, אלא גורמים גם חיצוניים, כן. שמגיעים ומציסים את האווירה ומליטים את הרוחות. כשכל הזמן הזה, למה המשטרה נותנת לדבר הזה להימשך? ראינו שם יידוי אבנים לעבר ניידות, עברה צמיגים, עברה של אוטובוס של דן. איך המשטרה נותנת לזה להימשך יום אחר יום? זה ככה כבר שלושה ימים. כן, המשטרה באמת פועלת, בואי נגיד, בנסיבות מאוד קשות, כי בסופו של יום יש את הקהילה האזרחית הערבית ביפו, שרובה אנשים שומרי חוק נורמטיביים, שלא רוצים את המהומות האלה בהכרח. וגם, את יודעת, לפעמים גם לעשות מחאות זה לגיטימי. כמובן, כן, כל עוד שומרים על... אבל אנחנו יודעים שכשהמשטרה רוצה לדכא מחאות, היא גם יודעת לדכא מחאות. נכון, אבל באמת יש לנו פה, אנחנו לא רוצים מדי, איך אומרים, להציס גם מהצד שלנו, לגרום לאש יותר מדי גדולה בסיפור הזה, אבל אנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך בפעילות שלנו. אמור להיות שם מעון לדרי רחוב, זו פעילות חברתית ראשונה במעלה. יש המון דרי רחוב בתל אביב יפו שצריכים מאוד את המקום הזה. חשוב לי לומר שכל העבודות מבוצעות בליווי פיקוח צמוד של ארכיאולוגים, שהולכים שם וממש בודקים את הקרקע, אם הם מוצאים עצמות או אם הם מוצאים איזה משהו אפילו שחשוד, שאולי הוא עצם, הם לוקחים אותו מאוד בזהירות. אנחנו מאוד מכבדים את הדבר הזה, אנחנו לא מקלים ראש חלילה אמונה ובקדושה של המקום לה, אבל אנחנו מטפלים את זה בצורה הגיונית, מעבירים את זה להתמנה בבית אלמין, כי שם זה לא בית אלמין. כן, וכמו שאמרנו, מחר כאמור צפויות להימשך אותן הפגנות. אני רוצה ברשותך להספיק איתך גם התייחסות שלך לעלייה במספרי התחלואה בקורונה בתל אביב. כן. לצערנו הרבה אנחנו רואים באמת בימים האחרונים עלייה משמעותית. חלקה ביפו, אגב יפו, בקרב גם הקהילה הערבית, נאלצנו לסגור לא מעט בתי ספר ביפו. חלקה גדול גם בקהילה הזרה, באזור שכונות נווה שאנן, דרום תל אביב, גם כן ארבעה בתי ספר שנסגרו. אנחנו מזהים לצערי התרופפות בשמירה על ההנחיות והמשמעת, גם בקרב קהילה הזרה למשל, וגם בקרב קהילות נוספות.
ואנחנו... שהיום שמענו שאולי יוטל סגר על כמה שכונות כן, בדרום תל אביב. כן, אני חושב שזה היה שמועה מוקדמת מדי, זה עדיין לא מונח על השולחן, לא התקבלה החלטה כזאת להטיל סגר, אין החלטה כזאת למי שדאג, אבל בהחלט נצטרך להמשיך ולהקפיד ולהגביר את האכיפה גם, כי הדברים האלה בקלות יכולים שוב להתפרץ ונהיה בבעיה. שמעת אגב את התלונות של בעלי עסקים בתל אביב שנמקים תחת הגיעו אליי הרבה תלונות. הדוחות שמחלקת להם העירייה? נכון, הגיעו אליי הרבה תלונות וגם כתבים אנחנו הובלנו מהלך ממש לפני כיומיים, ובו אמרנו שאנחנו מעכשיו ייצרנו את ההרתעה, נקרא לזה הנדרשת, כדי באמת לשמור על התקנות של התו הסגול, כי זה בריאות הציבור בסופו של יום. אבל כן אנחנו נקל במקרים של, נקרא לזה, נפילות קטנות בבתי עסק קטנים, כל עוד יש כן, בגדול, הקפדה על ההנחיות, וננסה כן להחמיר יותר במקומות שהן יותר התקהלות יומניות, או מקומות שאנחנו נראה זלזול. כן. שם אנחנו נחמיר ולא נוותר, כי אנחנו מאוד מאוד מנסים למנוע התפרצות או גל שני בתל אביב. התפרצות מחודשת, כן. הדברים ברורים. חיים גורן, חבר מועצת עיריית תל אביב, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם. עכשיו לקטל בכבישים. היום נהרגו בכבישים שוטרת בת 35 שרכבה על אופנוע בכביש המנהרות ליד ירושלים. נהג המסעית שפגע בה עוקב לחקירה על ידי המשטרה. בתאונה נוספת נהרגה אישה בנתניה. המשטרה פתחה בחקירת נסיבות התאונה וגבדה את עדותו של הנהג בן 62 מהרצליה. במודיעין אלית נהג מכונית דרס בצהריים ילדה כבת 8 בעת שחצתה מעבר חצייה. מצבה מוגדר אנוש. צוות מדה שהגיע למקום ביצע בה פעולות החייאה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו חוזרים לענייני הבריאות. מספר הנדבקים בקורונה במערכת החינוך עלה הבוקר ל-442. בין הנדבקים 345 תלמידים ו-97 עובדי הוראה. זאת בעוד ש-144 מוסדות חינוך עדיין סגורים מחשש להתפשטות הנגיף. בהם 74 בתי ספר ו-70 גני ילדים. מצטרף אלינו אריק קפלן, סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית ויושב ראש ארגון ההורים בירושלים. שלום, ערב טוב. אז למעלה מ-20,000 תלמידים ומורים נמצאים בבידוד בגלל ההתפרצות הזו. אתם תומכים בהחלטה של משרד החינוך לסגור כל מוסד חינוכי שלמעשה הייתה בו התפרצות או גילוי של התפרצות הקורונה? תראי, קודם כל צריך להכניס לפרופורציות. מדובר על 20,000, מהם 300 חולים מתוך מעל מיליון תלמידים. ככה שצריך להכניס את הדברים לפרופורציה. אכן היה לפני כמה ימים איזושהי התפרצות בגימנסיה העברית, עם כל מיני אדוות שהגיע לבתי ספר אחרים, בעיקר בירושלים. אנחנו שומעים בעיקר עדיין מקרים פה, מקרים שם. אני חושב שלא צריכים לעשות מזה את הפאניקה שקיימת. כלומר, אתה לא בעד לסגור כל מוסד? אני בעד, אין ספק שאם מוצאים בשכבה מסוימת, צריך לסגור את כל מי שהיה בקשר, את השכבה, החטיבה צעירה או חטיבה עליונה, כיתות חטיבה עליונה או חטיבה צעירה, תלוי אם זה תיכון או... אני לא חושב שצריך לסגור, אם זה ילד בכיתה ו', אני לא חושב שצריך לסגור את... להכניס לבידוד, או לסגור את האפשרות ללמוד לילדי א' ב' לצורך העניין, שאין שם אינטראקציה בעיקרון. כי בבתי הספר הם אמורים גם לצאת להפסקות נפרדות, אמורים להיות בשטח נפרד. הילד, אני רוצה שההורה ימשיך ללכת לעבודה, שילד שלו בכיתה א' ב' או מגיע ללימודים. יוכל ללמוד. אני חושב שגם הילד ימשיך ללמוד. ילד בכיתה א' ב' חשוב מאוד שימשיך ללמוד. ומה אתם חושבים על ההחלטה או החשיבה של מזכ"ל הסתדרות המורים לחזור ללמידה בקפסולות או ללמידה מרחוק? תראי, הקפסולות ברוב המקרים לא הצדיקו את עצמם. זה גם יצר המון בעיות בצהרונים. כי הקפסולות בעיקר מיועד לשכבות הקטנות יותר, ואז זה עשה בעיות עם ההסעות, ועם הצהרונים, ועם החוגים, ועם הפרדה בגנים. זה יצר ברדק שלם, סליחה על הביטוי. אני לא חושב שזה תרם משהו. אני חושב שאנחנו צריכים לשים לב יותר, מצד אחד, לאחריות של כולנו, ואני חושב שהכל מתחיל מכולנו, שמסתובבים עדיין בלי מסכות, דוגמה אישית של כולנו. ודבר שני, לשים לב, אני עדיין חושב שאנחנו צריכים לשמור על פרופורציות. אני חושב שחשוב שמערכת החינוך נשארת פתוחה.
מה שעזוי לחלוטין, שאנחנו לא יודעים עד מתי תהיה פתוחה נכון לעכשיו, כי אנחנו נמצאים שבוע לפני סוף שנת הלימודים, ואני לא חושב ששר החינוך בעצמו יודע אם ב-31 וב-1 ליולי בתי הספר שהוא אחראי להם ילמדו, שזה מצב די פרדוקסלי, לא די פרדוקסלי. שזאת עוד סוגיה, כי לאורך כל הדרך ראינו איזה שראינו חילוקי דעות בעצם, האם התלמידים ילמדו בקיץ, לא ילמדו בקיץ, אתם קיבלתם תשובות? הם ילמדו בקיץ, זאת אומרת, יהיה בית ספר של החופש הגדול, החל מהמשך יולי, אבל השאלה מה יהיה בתשעה ימים הראשונים, בעשרה ימים הראשונים, שזה כולנו ידענו שאמורים להיות לימודים. ההורים מצפים ללימודים. המשק משווע שיהיו לימודים מסיבות כלכליות. כן. מעבר לזה שהילדים עצמם, ההורים שלהם יצאו לעבוד עכשיו. להשאיר ילד א', ב', ג' בבית לבד, זה לא יקרה. או שהוא יצטרך למצוא פתרון שהסבא וסבתא, ואז התחלואה תגבר, כי הסבא וסבתא הרבה יותר רגישים, וחס וחליל הם נדבקים, זה יכול להיגמר הרבה יותר רע, כן. מאשר ילד נדבק. למרות שמהצד השני אני רואה גם לא מעט מקרים של הורים שאומרים גם ככה, יוצאים אוטוטו לחופש הגדול, אז משאירים כבר את הילדים בבית. אז לכן אמרתי, א', אני חושב שעדיין יש פאניקה שלא מוצדקת. שהיו מקרים בתוך אותו בית ספר, אני מבין שביום, יומיים הראשונים, וזה לגיטימי וזה טבעי, שההורים נלחצו. אבל כשראו שבעצם אותו ילד בודד, יצא, כל האחרים ממשיכים להיות בריאים, אין שום סיבה שהילדים לא ימשיכו ללמוד. בטח לא כשאנחנו... יהיה חופ... בית ספר של החופש הגדול. יהיה עד כיתה ד' השנה בית ספר של החופש הגדול. אין שום סיבה שהילדים לא ימשיכו ברצף ללמוד. שום סיבה. המשק זקוק לזה. הילדים הקטנים בסך הכל צריכים את זה. הם צריכים את זה. איך אתם היו הולכים לקייטנות כאלה ולחוגים אחרים? זה לא שהילדים נשארים סתם בבית. אנחנו רואים אותם בחוץ. אני בשבת הייתי בים, אני רואה מה קורה בים. ילדים ומבוגרים וצעירים, זה לא שהם נשארים בהסגר בבית. הם מגיעים, לפחות שאנחנו בבית הספר, אנחנו יודעים מי נמצא איתם ואיפה הם נמצאים, והם סך הכל עם אותם חברים, כשהם נמצאים בחוץ, אני לא יודע עם מי הם נפגשים. כן, וכמו שאמרת, זה גם פגיעה כלכלית, כי ההורים נשארים עם ילדים בבית. זה פגיעה כלכלית אנושה, אנושה. כמובן צריך לסייג את נושא הבגרויות, י' א' י' ב', שזה נושא מאוד מאוד קריטי, ואנחנו מאוד מאוד בקשר צמוד עם משרד החינוך בנושא, שימצא פתרון במקרה של ילדים שנמצאים בבידוד, נמצאים ילדים שחולים. אנחנו רוצים שכן תהיה אפשרות שהם לא ייפגעו לבגרויות שלהם. ילד שמפסיד בגרות, זה מתגייס בסוף אוגוסט, וזהו, שלוש שנים או שנתיים, תלוי בן או בת. לא יהיה לו מתי להשלים. לא יהיה לו מתי להשלים, ולכן אנחנו עושים את הכל, שיהיה פתרון לילדים של הבגרות, ואני מאמין שזה אנחנו נפתור, רק שיצליחו הילדים שלנו בנושא הזה. כן, אין ספק, הרבה סוגיות נמצאות לפתחכם. אריק קפלן, סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. מסיבות הסיום גם אפשר לומר ש... וגם מסיבות הסיום כמובן שבוטלו. שאנחנו עובדים על זה כדי שלפחות ההורים יוכלו להתקיים. צוחקים בעוד משפט אחרון, צוחקים שחתונות אישרו. אבל אני טוען, חתונות היום אתה מתחתן פעם שנייה שלישית. לסיים בית ספר, אתה מסיים פעם אחת. אז גם על זה צריכים לתת את ה... אין ספק, זה חשוב. הם יפספסו נתח גדול מהדבר הזה של התיכון, ואת השנה הזו הם לא ישכחו, אין ספק. אריק קפלן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. ועכשיו אנחנו עוברים במעבר אחד לנושא אחר, התעללות בבעלי חיים, ואני אומרת שלום וערב טוב לרועי שפרניק, מייסד עמותת קירות שקופים. לפני כשנתיים כולנו זוכרים את הסרטון הנוראי הזה של תושב קריית גת, קושר את הכלב שלו לרכב וגורר אותו ברחבי העיר, למעשה משפט שנמשך שנתיים, ומה קורה עם המשפט הזה? שבוע התפרסמה כתבה ו-140 שעות עבודות שירות, 140 שעות עבודות שירות, זה מה שקיבל אותו האיש. אני חייב להגיד שזה באמת מקרה אחד מיני רבים. אם אפשר להביא את הקול של הציבור, שבאמת של האזרחים, אנשים לא מבינים את התחום הזה, הם מזדעזעים. כן. בסופו של דבר, המתעללים יוצאים בעבודות שירות, או באמת בשום דבר, אם בכלל הדבר הזה מגיע לכדי כתב אישום. האזרחים לא מבינים איך התחום הזה עובד. הם מאשימים את המדינה, אבל הדבר הזה, דווקא הפעם אפשר להגיד שהמשטרה מאוד התעקשה שהוגש כתב אישום, וגם הפרקליטות רצתה שיהיה אפילו עונש מאסר, וזה הגיע לשופט שפשוט... כאילו יודע... זה אח שלו, כאילו זה אח שלו, יאללה, כך מהרבה... לא, כשאתה יודע, כולנו רואים את הסרטונים האלה, מתרגזים מול הפייסבוק, מול האינטרנט, מזדעזעים עד עמקי נשמתנו, אני בטוחה שגם הצופים שלנו ראו את הסרטון הזה, שאי אפשר לראות אותו יותר מפעם אחת, מהרגישות שבעניין הזה, ובסוף האיש מקבל 140 שעות שירות, איך אתה מסביר את זה?
דבר ראשון, זה צריך להגיע מחינוך, לא רק של התלמידים בבתי הספר, אפרופו האייטם הקודם, זה צריך להגיע גם מחינוך של שופטים, שוטרים, של אנשי הפרקליטות, לשכת עורכי הדין, להסביר שהאלימות הזאת כלפי בעלי חיים זה בסוף מגיע אחרי זה לאזרחים. גם מאמרים פסיכולוגיים רואים שמתעלל סדרתי בבעלי חיים, בסוף מגיע לבני אדם. עכשיו, זה מגיע כמובן ממערכת החינוך, צריך לעשות הכשרות לשופטים, לשוטרים, ובאופן כללי, הגיע הזמן... אולי יש צורך גם רואי בחקיקה, בחקיקה לעונשים מחודשים מוגדלים יותר על התעללות בבעל חיים. יש פתרון, הפתרון הוא להעצים את המשטרה, אמורה לקום יחידה שמתעסקת, יחידה קטנה, לא הרבה קצינים, ברור שהמשטרה עמוסה במלא עבודה, אבל 3 קצינים, 4 קצינים, שהתעסקו רק בנושא צער בעלי חיים, פשיעה חמורה. כל מה שנוגע להתעללות בחמורים וסוסים, וכלבים וחתולים, ויש גם את יחידת הפיצוח. יחידת הפיצוח עוסקת בכל הפשיעה, ממש פשיעה, בבתי מטבחיים, בלולים, ברפתות. שם בכלל זה המערב הפרוע, אין שום פיקוח, שלא לדבר על כתבי אישום. רק השבוע הפרקליטות דחתה את הערעור נגד בית המטבחיים בחיפה, שיצא להם 2 תחקירים באותו שבוע, 2 תחקירים שונים. אחד שלנו של התעללות מזוויעה, ברזלים בראש לבעלי חיים, ביתות, אגרופים. צריך להבין, אי אפשר ככה, אזרחים מאשימים את המדינה. ובאמת, יש כמה גופים, משטרה, פרקליטות, ובסוף זה, גם המשטרה רואה, עד שהם בסוף משכנעים אותם להגיש כתבי אישום, והפרקליטות מחמירה, השופט אומר, יאללה, שום דבר. אז כל הרוח יוצאת מהמפרשים. צריך לתפוס את התחום הזה ולהתחיל לטפל בו באופן שורשי. וגם האזרחים צריכים לדעת, בסופו של דבר, שמעבר לחנך את הילדים, אני יודע שזה קשה, חוץ מכלבים וחתולים, יש בעלי חיים גם בבתי מטבחיים, לולים ורפתות. שעוברים התעללות יומיומית. רחוק מעין, רחוק מהלב, אבל צריך... אני אגב חושבת שבמקרים כמו עם הכלב הזה שנגרר, כשרואים שהאדם שעשה את זה קיבל רק 140 שעות שירות, לעשות לו שיימינג, פשוט ככה, ברשת, לפרסם מי האיש. אני חייב להגיד שאנחנו מונעים הרבה אנשים... שהאדם פשוט התבייש במה שהוא עשה. אנשים רוצים לקחת החוק לידיים לפעמים, ללכת אליו הביתה, אנחנו מונעים את זה ממש. לא, זה ברור, זה ברור. אף אחד לא רוצה אנרכיה, אנחנו רוצים שהמשטרה תהיה עוצמתית, ושישב בכלא, שישב 2 שנים בכלא, 3 שנים בכלא. כן, אין ספק, ותמשיכו עם העבודה החשובה שאתם עושים. רועי שפרניק, מייסד קירות שקופים, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נקפוץ לארצות הברית, לבדוק מה קורה שם עם הקורונה וגם עם ההפגנות ברחובות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מספר הנדבקים בנגיף הקורונה בארצות הברית הגיע ל2 מיליון בני אדם. במערכת הבריאות האמריקנית קוראים לכל מי שהשתתף בהפגנות הענק על מותו של ג'ורג' פלויד ללכת להיבדק. העלייה במספר הנדבקים נובעת בין השאר מהסרת ההגבלות, בזמן ש50 מדינות בארצות הברית חוזרות בהדרגה לשגרה. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב לאריה בינדר מניו יורק, שלום. שלום, שלום לטל, ערב טוב. אז מה שלומכם שם קודם כל עם החיים בצל הקורונה ובצל ההפגנות האלימות? הרבה יותר טוב, מפעם שעבר שדיברנו בטוח. חוזרים לפה לשגרה, לאט לאט. דברים נפתחים יותר. היום אפילו מושל ניו יורק אישר לפתוח את הבריכות. אז אתה יודע, נכנסים הרבה יותר טוב, מתרגלים למצב, אבל בינתיים קיבלנו מכה אחרת, את הפוגרומים, אבל גם זה כבר נהיה הרבה יותר טוב. כן, כשאתה אומר פוגרומים, כולנו זוכרים את התמונות, את השבוע שעבר של הסדרה החמישית, חלונות מנופצים, חנויות שלמות שהוגפו למעשה בלוחות מעץ, איך נראית עכשיו מנהטן? הייתי שם ביום ראשון, האמת זה נראה עדיין אותו דבר, זה היה מת, העיר פשוט הייתה מתה, כמעט לא היו שם אנשים, לא היו מכוניות, עדיין החנויות, את יודעת, מוגפים עם הקרשים והכל, אבל זה הרבה יותר רגוע, הרבה יותר רגוע, למרות שהיום יש בסיאטל, התחיל שם בלגן, אבל גם זה כבר נרגע לאט לאט, יש הפגנות, אבל שקטות, הן לא אלימות, אין כבר את מה שהיה, אתה יודע, את השריפות של המשטרות והבלגנים, כמעט ואין את זה. בטח לא פה בניו יורק, זה ממש נרגע.
כן, כשיש כאמור גם את, גם את האפקט הכלכלי של מגפת הקורונה. בשבוע החולף הוגשו בארצות הברית למעלה ממיליון וחצי בקשות לדמי אבטלה. אתם מתחילים לראות את האור ביציאה מהמשבר הכלכלי הזה? כן, לגמרי. יש אפילו, יש כמה מסעדות בודדות, יודעת, שכבר פתחו, וברים שאני ראיתי בלילה בעיר בצד. אנשים כאילו מסכות ונמצאים בחוץ, אבל יש בזהירות, יש חזרה לשגרה, וגם סוף החודש הזה מפסיקים, אם אני לא טועה, סוף החודש הזה מפסיקים את התשלומים של ה-unemployment, אז כאילו אנשים, אתה יודעת, יהיו חייבים גם לצאת לעבוד אם ירצו או לא. כן. יש, זו תחושה כזו שכבר, אתה יודע, שזה כבר התחיל להסתדר איכשהו, ולאט לאט מקווים כאילו שאחרי שזה יעבור, וכל ה-riots והכל, אז יהיה טיפה אפשר לחזור לשגרה. כן, איך באמת נראים החיים אצלכם שם בקהילה היהודית? מצליחים לשמור על חיי קהילה פעילים בצל הקורונה, בתי כנסת, בר מצוות, איך נראים החיים שם? הייתי מחלק את זה לשניים, אזור ויליאמסבורג ובורו פארק, למי שמכיר, שזה יותר, אתה יודע, כמו בני ברק, אז החיים די חזרו לגמרי למסלול רגיל. הכל, אפילו חתונות, וראיתי כבר שעושים, אבל במקומות כאילו יותר רחוקים, פייב טאונס, מקומות יותר, אתה יודע, סוג אחר של יותר מודרניים, אז שם עדיין שומרים על כל הכללים והכל, אבל בתי כנסיות נפתחו, עם כל ההגבלות שלהם, אתה יודע, 10 אנשים, ועם מסכות והכל, אבל שוב, כמו שאמרתי, יש שאלה, אפשר לראות כבר את האור בקצה המנהרה. אריה בינדר מניו יורק, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ותשמרו על עצמכם שם. תודה לכם, ערב טוב. עכשיו כמידי חמישי אנחנו עם פרשת השבוע, הרב עידו ובר, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. פרשת שלח, פרשת המרגלים. כן, פרשה מאוד מפורסמת, מכירה את הלוגו הזה על, של משרד התיירות, שהם לוקחים את ה... אשכול הנביאים. אשכול הנביאים, כמובן. אותם מרגלים שתרים את הארץ במשך 40 ימים, וצריכים לחזור למעשה עם איזושהי תשובה, האם זאת ארץ זבת חלב ודבש, או שאולי לא. זהו, אז בוא נעשה ככה סדר בדברים. קודם כל נשאל את השאלה הפשוטה, בשביל מה היה צריך לשלוח אותם? אם בורא עולם אמר לעם ישראל להיכנס לארץ ישראל, אז זהו, זה מספיק. התשובה היא, יש כאן מסר. אדם צריך לעשות מה שמוטל עליו. זאת אומרת, יש לך משימה, אתה צריך לעשות את ההשתדלות שלך. יחד עם זאת, אתה צריך לבטוח בבורא עולם שהוא ייתן לך את הסייעתא דשמיא, את היכולת לבצע את המשימה. עכשיו, מה שהיה עליהם לעשות, זה בסך הכל להביא אינפורמציה למשה רבנו. אינפורמציה פשוטה, מה קורה בארץ ישראל. הבעיה הייתה, וזה בדיוק היה האבון שלהם, שהם התחילו לשרבב את הדעות שלהם. זאת אומרת, שהם הביאו איזה סוג של אינפורמציה, שכנגד זה אין מה לעשות. הם תיארו את מה שהולך בארץ ישראל, היו שם ענקים, היו שם בני אדם מאוד קצת שונים, אבל עדיין זה לא אומר שעם ישראל לא יכול לכבוש את ארץ ישראל. וכאן הם הכניסו את הדעות שלהם שאין לנו סיכוי להיכנס כן. לארץ ישראל. אמרו שזו ארץ אוכלת יושביה. אוכלת יושביה, ויש יש איזה פירוש שהם אמרו, אנחנו במדבר יושבים ממש בתנאים הכי טובים, היו עננים שהיו מגהצים להם את הבגדים, מן יורד ליד האוהל. עכשיו ניכנס לארץ ישראל, נהיה מגושמים, ארץ אוכלת יושביה שנצטרך להתגשם. אבל זאת הייתה הטעות שלהם. היו צריכים לדעת שהתורה נותנת את הכוח לשלב בין הרוחניות לגשמיות, ויותר מזה, זאת המטרה. כן. המטרה שלנו, התורה לא ניתנה למלאכי שרת, היא ניתנה לבני אדם, בני אדם שיש להם מטלות, יש להם אתגרים, וזה בדיוק העניין, להראות שהעולם הזה הוא לא בניגוד לתורה או ליהדות, אלא להפך, הוא כלי שרת, אפשר להחדיר פה את האלוקות. דבר מעניין שרש"י כותב בתחילת הפרשה, שנסמכה פרשת המרגלים לפרשת מרים. בסוף פרשתנו, הפרשה הקודמת, מסופר על מרים שאמרה לשון הרע על משה רבנו. איזה לשון הרע כבר היא אמרה? משה רבנו פרש מאשתו, בגלל שהוא היה צריך כל הזמן להיות מיוחד עם הנבואה שלו לבורא עולם. כששמע זאת מרים, אז היא אמרה, אני לא מבינה למה, אנחנו גם נביאים. ואז בורא עולם הראה למרים ואהרון, שעם כל זה שהם נביאים, אבל הם לא בדרגה של משה, ומשה באמת היה צריך לעשות מה שהוא עשה. זה נקרא לשון הרע של כן. מרים. ואז, אומר רש"י, הם לא למדו אותם מרגלים את המוסר השכל, מה שקרה למרים, כי הצטרעה בגלל שהיא אמרה את הלשון.
הלשון הרע הזה. הם אמרו לשון הרע על ארץ ישראל בלי ללמוד מוסר השכל ממרים. כשאני באמת... חושבת שאגב עוד סוגיה מעניינת בפרשה הזו היא העובדה שיכול להיות שהם ראו את מה שהם ראו ויכול להיות שהיה שם גם מנהרה, אבל הם לא לגמרי הבינו את הרצון האלוקי שביקש בעצם שיהיה בסדר למעשה בארץ ישראל. הם צריכים היו לדעת, את אומרת דברים נכונים, הם היו צריכים לדעת שאם בורא עולם מצווה עליהם ציווי, אז הוא גם נותן להם את הכוח לצוות. הרי גם אם בני אדם, סתם בני אדם נורמטיבי, אומר למישהו לעשות משימה, אז הוא בוודאי לא יטיל עליו משימה שהוא יודע שהשני לא יוכל לבצע אותה. אז הם היו צריכים לדעת, נכון, אתם רואים כל מיני נתונים, אבל עדיין, זה לא אומר שום דבר שאתם לא יכולים להיכנס לארץ ישראל ולכבוש אותה. בכל מקרה, השאלה שנשאלת, איך באמת הם אמרו לשון הרע על ארץ ישראל? הרי בכל אופן דובר על אדמה, זה לא בן אדם שאת אומרת עליו לשון הרע, הוצאת דיבה. האדמה לא יכולה לתבוע אותם בהוצאת דיבה בית משפט. אז התשובה היא, הלשון הרע זה דבר שמפריד. זה בא להזיק ולהפריד. וזה מה שהם עשו. הם הפרידו את ארץ ישראל מעם ישראל. כל המטרה של ארץ ישראל זה שעם ישראל יבואו וישבו בה. כן. ובמשך 40 שנה, בגלל האבון הזה, שהם הכניסו ייאוש ורפיון ידיים לעם ישראל, הם גרמו לפירוד בין ארץ ישראל לעם ישראל, ולכן זה נקרא לשון הרע. ומכאן אנחנו לומדים את הביטוי המפורסם, זה פסוק שהחיים והמוות ביד הלשון. יש את הסיפור המפורסם, אם את מכירה, המדרש מספר את הסיפור המפורסם. יש גם מה שאומר, אפרופו לשון הרע, יש גם מי שאומר שרסן פה שווה פרנסה, כלומר שהדברים נקשרים אלה באלה. בוודאי. דרך אגב, כתוב שכל הגזר דין שלהם, עם ישראל, נגזר בגלל לשון הרע. כתוב שהאבון הזה היה יותר חמור מחטא העגל, שזה היה חטא נורא והיום, זה עבודה זרה. ועם כל זה, הלשון הרע זה דבר מאוד חמור. אז המדרש בשתי מילים מספר על שהיה איזה בן מלך אחד שהוא היה חולה, והרופאים לא מצאו לו איזה תרופה, ואז בסוף אחד החכמים אמר, רק אם הוא ישתה חלב לביאה, הוא יתרפא. עכשיו, הייתה בעיה, איך להביא חלב לביאה, לא היו סגני חיות או ספרים. כן. אז בן אדם אחד התנדב לעשות את זה, ללכת לג'ונגל ולעשות את המעשה הזה, אני מקצר, והוא הביא את החלב לביאה. בדרך שהוא חוזר, לפני שהוא מגיע למלך, הוא חולם חלום שהאיברים שלו מתווכחים, כל אחד רוצה לקחת את הבכורה על מה שהוא עשה. הידיים אומרים, בזכותנו הוא עשה את זה, רגליים אומרים, בזכותנו, העיניים אמרו, עד שהלשון אומרת, לא נכון, אני יותר חשובה מכולם. אז כולם יתפלו עליה, את הכי חשוכה, נמצאת במקום רטוב. אז אמרה, אני אראה לכם. ואז כשהוא מגיע לפני המלך, הוא בא ואומר, אדוני המלך, הבאתי לך את החלב של הכלבה. המלך אומר, מה? חסר לי כלבים בתוך החצר שלי? אתה עושה מני צחוק? מיד ציווה לשים אותו בבית סוהר ולתלות אותו למחרת. ואז הוא חולם חלום נוסף, שאז הוא רואה איך שהאיברים אומרים לך לשון, הרי באמת אתה המלכה שלנו, אבל תצילי אותנו. ואז הוא חוזר חזרה והוא אומר למלך, אדוני המלך, חלה כאן אי הבנה, אצלנו, במקום שלנו, לביאה נקראת כלבה, אבל באמת הבאתי לך חלב לביאה, בוא תבדוק. כל מקרה רואים כאן שהחיים והמוות ביד הלשון. חיים והמוות ביד הלשון, ובהקשר של הפרשה, מזל שמשה ואהרון היו שם להגיד טובות על הארץ. כן, היה כלב ויפונה, הם היו 12 אנשים, אבל כלב ויפונה הם אלה שלא פישלו ואמרו את האמת, וזכו להיכנס לארץ ישראל. הרב עידו ובר, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. בשורות טובות. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו לטמה בפרק מיוחד, אנחנו נהיה כאן שוב ביום ראשון באותה שעה, המשך צפייה נעימה ושבת שלום.